זוכרים שדיברנו על אחסון? זוכרים? אוקיי, אז בואו נזכר מה דיברנו. דיברנו ש... יש לנו מטריצה A, מטריצה A, ואנחנו רוצים להעביר אותה לצורה מלוכסנת, למדה, שלמדה זה אומר שכל הערכים העצמיים של A יושבים באלכסון, עד למדה N, אוקיי, 0, 0, ואם אנחנו רוצים תהליך שיעשה את הטרנספורמציה הזאת ויביא אותנו למצב הזה על ידי תוצאה של כפל מטריצות, לא סתם לכתוב את הערכים העצמיים, הרי שמה שאנחנו צריכים לעשות זה לבחור מטריצה T במינוס 1 כאן ו-T כאן, כאשר T ו-T במינוס 1 הם בעצם מטריצות שבנויות מהווקטורים העצמיים של A. T זה הווקטורים העצמיים הימניים שנמצאים בעמודות, אוקיי? ו-T במינוס 1 זה הווקטורים העצמיים של השורות, אולי נכתוב את זה ככה, ככה, ככה. ופה נכתוב, נסגור את זה ככה יפה. זה T ו-T במינוס 1. אז אם T ו-T במינוס 1 זה פה הימניים ופה השמאליים, אז התהליך הזה אמור לעבוד. ובלבד ש-T ו-T במינוס 1, אכן אחת היא ההופכית של השנייה על באמת, ולא סתם בכאילו. וכדי שהדבר הזה יקרה, אנחנו צריכים להבטיח שכל הוקטורים העצמיים של T הם בלתי תלויים לינארית, כי אם הוקטורים העצמיים של T הם בלתי תלויים לינארית, אז T במינוס 1 קיימת, T הפיכה, T במינוס 1 קיימת, ואז באמת הקונסטרוקציה הזאת נכונה. מתי ראינו שהדבר הזה עלול לא לעבוד? אמרנו שיש מצב שבו יש לי חלק מהערכים העצמיים, יש לי ניוון, למשל למדה 1 ולמדה 2 אותו דבר, ואז הוקטורים העצמיים הם תלויים לינארית, והוקטורים העצמיים תלויים לינארית, אז זה בלוף לכתוב פה T במינוס 1, מפני שאין T במינוס 1 ל-T. זו אמירה ראשונה, שסיכמנו אותה באופן שאמרנו ככה, איך הייתה הטבלה, מה שמנו את הסימטרית, לא סימטרית, כן. אז אמרנו שמטריצה A כללית לא סימטרית, לא סימטרית, וכאן מטריצה A סימטרית, וכאן כתבנו ערכים עצמיים שונים, כלומר אין ניוון, אז הכל בסדר ובאמת המטריצה שתלחסן זה T לפי המרשם שנמצא למעלה, אבל אם יש ניוון מלא או חלקי, כלומר כמה מערכים עצמיים הם שווים, שניים שווים או יותר, אז לא ניתן ללחסן, אין, פשוט אין T במינוס 1. זה המצב לגבי A כללית. לעומת זאת, כאשר A סימטרית, אמרנו שהמצב הוא משתפר. למה? מפני ש-A סימטרית, המטריצה שמלחסנת אותה, היא מטריצה, לא, נגיד זה הפוך. כש-A סימטרית, אז אנחנו זוכרים שווקטורים עצמיים ימניים שווים לווקטורים עצמיים שמאליים. זאת אומרת, השאלה לגבי קיומה של T במינוס 1 בכלל לא עומדת על הפרק. כי ברגע שיש וקטורים עצמיים ימניים שאני רושם אותם כאן, את אותם וקטורים עצמיים אני רושם כאן, וכל הפעולה שאני צריך לעשות כדי לרשום את שתי המטריצות, זה רק לעשות פעולת שחלוף, לא פעולה של מציאת הופכית שתלויה בדטרמיננטה ותלות לינארית וכו' וכו'. לכן באנו ואמרנו שבמקרים כאלה, המטריצה המלחסנת, תהיה מטריצה שהיא מקיימת שההופכית שלה היא בעצם בסך הכל המוחלפת. L במינוס 1 זה L טאג. כלומר, אתה לא צריך לשבור את הראש ולחשב מטריצה הופכית, או לחשב בנפרד וקטורים עצמיים כאן ימניים וכאן שמאליים. זה אותם וקטורים, תשחלף, זה מה שזה אמור לתת, אוקיי? ולמטריצה כזאת קראנו מטריצה אורתוגונלית. אורתוגונלית, וסימנו אותה ב... L במקום T, ואז כאשר הערכים עצמיים שונים אין ניוון, אז המטריצה היא L, אוקיי?
ובגלל שיש אורתוגונליות, שזה יותר חזק מהתלות לינארית, אמרנו שזה מאפשר לנו גם להתמודד עם שאלת הניוון. כלומר, כשיש ערכים עצמיים שחלקם שווים, אז בגלל הסימטריה הזאת שיש במערכת, בגלל דרגת החופש שיש במערכת, ראינו את זה בשיעור שעבר, אז יש לנו L שמה? L לא יחידה. כלומר, יש אפילו אינסוף אפשרויות לקבל את L ולעשות מה שנקרא פיצול ניוון, שראינו בפעם שעברה, פיצול ניוון. ואז במקרה הזה, כמו שאמרנו, לחסון יכתב L tag AL שווה למדה, להמחיש את זה שבעצם אין לי באמת מטריצה הופכית, אלא בעצם יש לי רק מטריצה מוחלפת. שאלות? כן. כן. יפה, זה מבוא, זה השאלה, למה חשוב, או מה היתרונות של טרנספורמציה אורתוגונלית? איזה סרטון? אתם רואים את זה באמת? אתם באמת רואים את הסרטונים? יש רייטינג וזה? זה יכול לעלות ביוטיוב? עומר אדם, יובל דיין, וכן, ככה. אתה היית בו? כן. אז זה, אני לא, אני החלטתי שאני מתעלם מזה, כאילו זה לא קיים, זה לא... טוב. למרות שהספרנית שעורכת את זה, נועה, אמרה לי שהתגלגלה מצחוק מהבדיחות. עכשיו היא גם תראה את זה. אמרתי לה מה? היא אומרת לי, כן, תספורת, 70 שקל, וזה הייתה מאושרת. היי. טוב. יתרונות, בתשובה לשאלתו של אריאל, יתרונות הטרנספורמציה האורתוגונלית. כאילו למה? בואו נאמר זאת כך. נאמר זאת כך. הטענה שלי, שברגע שהמטריצה A היא סימטרית, אז שאלת האורתוגונליות בכלל לא בשליטתנו. למה? כי אם הערכים העצמיים שונים, זוכרים את המשפט שהוכחנו על האורתוגונליות, הראינו למדה I שונה מלמדה J, אם הערכים עצמיים שונים, יש פה כמה סדרה של, כאילו, של טענות שנבנות אחת על גבי השנייה באיזה אופן, גם כלפי מעלה וגם מעגלי, אם הערכים העצמיים שונים, אז יוצא לנו ממשפט האורתוגונלית, ויוצא לנו שזה אורתוגונלי, זה בכלל לא בשליטתנו, אריאל. איפה אנחנו משתמשים בדרישת אורתוגונליות, כאילו להכניס את זה בכוח? כאשר יש את הפיצול של הניוון. בפיצול ניוון אנחנו דורשים שתהיה אורתוגונלית בין וקטורים שהם לכאורה תלויים לינארית, אבל הראינו שם את הדרגות חופש, A1, B1, A2, B2, אנחנו מכניסים את האורתוגונליות כדי לקבל את אותו פיצ'ר, את אותה תכונה שיש פה באופן אוטומטי. מעצם העובדה שיש לי פה ימנים ושמאלים, ויש לי את משפט האורתוגונליות של וקטורים עצמאים, אמנם ימנים ושמאלים, אבל במקרה של סימטרית, ימנים ושמאלים זה אותו דבר, ולכן אותו משפט אורתוגונליות מבטיח את האורתוגונליות. אבל בכל זאת, מה היתרונות של טרנספורמציה האורתוגונלית? אז התשובה היא שטרנספורמציה אורתוגונלית משמרת אורחים וזוויות. או במילים אחרות, טרנספורמציה אורתוגונלית, מה שהיא עושה זה סיבוב בלבד. עכשיו אני, זה בדיוק חלקו הראשון של, של השיעור, אוקיי? אם אתם זוכרים, דיברנו על כך שאם יש לי למשל, כן, אם יש לי למשל, בעולם הישן יש לי וקטור X1 ווקטור X2 שביניהם מקשר את מטריצה A, זה בעולם הישן, וכאילו מטריצה A מקשרת בין שני וקטורים, בין נקודות במערכת הקואורדינטות שיש בה X1 ו-X2, ועכשיו אני רוצה לעבור לעולם חדש על ידי טרנספורמציה L, יש לי כאן טרנספורמציה L שמעבירה אותי מהעולם הישן לעולם החדש, ואני רוצה למצוא בעולם החדש את הקשר בין Y1 ל-Y2, השתמשנו בכל מיני סטים של אותיות,
אז הטענה שלנו שאם A היא סימטרית, אם A היא סימטרית, אז כאן יש לי L tag AL, זה בעצם מה שעשינו, אוקיי? זו התמונה של טרנספורמציה. בעולם הישן, A מקשרת בין X1 ל-X2, כשעוברים לעולם החדש על ידי טרנספורמציה L, כן? רשמתי כבר. רשמתי. פעם אחת תרשום. ככה. כשעוברים בין העולם הישן לחדש, מקבלים L tag AL, שזו הטרנספורמציה הזאת. הטענה היא שטרנספורמציה אורתוגונלית, ברגע שהיא אורתוגונלית, המעבר בין העולם הישן לעולם החדש הוא מעבר של סיבוב בלבד. כשאני אומר סיבוב בלבד, מה אני מתכוון? שמירה על אורכים ועל זוויות. שמירה על אורכים זה אומר שהגדלים שאני מעביר לא נמתחים ולא מתקצרים. שמירה על זוויות זה שדברים לא מתעוותים ולא נסגרים, אלא הכל שאומר על פרופורציה זה סיבוב, שזה בעצם אותו סיבוב, אם תרצו, שלמדנו את מטריצת הסיבוב. אז בואו נראה לכם רק שתראו שאותה מטריצת סיבוב שדיברנו, זוכרים את המטריצת סיבוב בתטא? קוסינוס תטא מינוס, איפה רשמנו את המינוס? פה או פה? למעלה או למטה? למעלה. אוקיי, זה לא משנה, תלוי איזה כיוון הולכים. אני עכשיו טוען שמטריצת הסיבוב הזאת היא מטריצת טרנספורמציה אורתוגונלית. קודם כל בואו נראה שהיא אורתוגונלית. תכפלו את הוקטור הזה בוקטור הזה. קוסינוס תטא כפול מינוס סינוס תטא, ועוד סינוס תטא כפול קוסינוס תטא, כמה שווה? אפס. זאת אומרת, שני הוקטורים שבונים את המטריצה הזאת, מה המכפלה שלהם? אפס. זאת אומרת, שני הוקטורים שבונים את הטרנספורמציה הזאת הם אפס. זה אומר שטרנספורמציה הסיבוב היא אורתוגונלית. עכשיו, עוד לא אמרתי שכל טרנספורמציה אורתוגונלית היא טרנספורמציה סיבוב, אז אני רוצה עכשיו להראות על ידי הטענה שהטרנספורמציה האורתוגונלית משמרת אורכים וזוויות. ועכשיו בואו נעשה את הדבר הזה, נכתוב כמה קשרים. כן, נכתוב ככה. בואו נגדיר ש-Y1 שווה ל-L, ככה זה כתוב, בדרך כלל אני הופך אותם. לא. Y1 שווה LX1, זה המעבר, Y1 שווה LX1, זה המעבר בין העולם החדש לעולם הישן. Y2 שווה LX2. כך עוברים הוקטורים. X1 עובר ל-Y1, X2 עובר ל-Y2, על ידי טרנספורמציה L שפועלת על X1 ועל X2 ומעבירה אותם ל-Y1 ול-Y2. ולכן עכשיו אני רוצה להוכיח, לראות מה קורה לאורכים. מה זה אורכים של וקטורים? מה זה אורכים של וקטורים? אורך של וקטור, למשל האורך של Y1 זה אחד הוקטורים בעולם החדש, אורך של וקטור מוגדר בעצם כשורש של הדבר הזה. Y1 צמוד דוט Y1, וזה האורך של הוקטור בריבוע ושורש. אוקיי? אז אני רוצה להראות שהאורך של ה-Y1ים הוא אותו דבר כמו האורך של מקביליו בעולם הישן. מה עם מקביליו בעולם הישן? X1ים. יפה. יותר פשוט מזה אי אפשר. כי אני פשוט מציב. מה זה Y1 tag? זה LX1 tag. מה זה Y2? מה זה Y1 בלי טאג? סליחה, LX1 והפסיק פה, ופה LX1, נכון? מסכימים? למה אני חותר? אני רוצה להראות שהאורך של הוקטור Y הוא בעולם החדש, הוא בדיוק זה לאורך של המקביל שלו בעולם הישן שהוא X1. נפתח סוגריים, כתבתי, הצבתי LX1, LX1 מכאן, אוקיי? AB tag שווה ל-B tag, A tag, זה אתם כבר יודעים. אז יש לי פה X1 tag כפול L tag, ומכאן אני פשוט מעתיק את LX1. מה קורה לחברים L tag L? זה I, למה? בגלל מה שאמרנו היום, שאם L-1 שווה ל-L tag בטרנספורמציה אורתוגונלית, אז L tag L שווה ל-I, ואם זה שווה ל-I, אז יש לי כאן X1 tag dot X1. אז האורך של הוקטור בעולם הישן זה אורך
בעולם הישן. אורך בעולם, נעשה סיבוב הופעות, אורך בעולם החדש, סליחה, אתם רואים? מרוב התלהבות, בעולם הישן, החדש שווה לישן. תראו את הנקודה שאתה תענה לי. בוא תענה לי. אם במקום אל היה T, שאני לא יודע לגבי כלום, והיה T, בין T טאג T, T טאג כפול T, אתה לא יודע מה זה. אתה לא יודע שום דבר להגיד על T טאג T. אתה יודע להגיד על L טאג L בגלל זה. במטריצת... אבל אני לא יכולתי אז להוציא את זה, היה לי פה גורם שלא הייתי יודע להיפטר ממנו. אם היה כתוב פה T, tag T, וזו מטריצה רגילה T, אז אני לא יודע להגיד עליה שום דבר. אבל L, tag L יכולה להיות שווה ל-1, גם אם הוקטורים שלה לא אורתוגונליים. לא. גם אם רק תמיד תלויים. לא. לא. תזכר, יש משפט אורתוגונליות שמבטיח אורתוגונליות בין וקטורים עצמיים. תיקח את הוקטורים, אתה זוכר, עשינו משפט, וזה למדה I מינוס למדה J. האורתוגונליות יוצאת החוצה ככל שמדובר בערכים עצמיים שונים. זאת אומרת, זה מובטח. איפה אני לא יודע להגיד על האורתוגונליות בצורה מובהקת? כאשר יש לי ערכים עצמיים שווים. כי אז אין לי את הלמדה I מינוס למדה J כגורם שם שנמצא, תזכרו, תסתכלו. ואז אני מכניס את זה בכוח. אבל אני מכניס את זה באותה רמת רצינות כמו שיוצאת לאורתוגונליות הרגילה. לא, אז אני רוצה שהם יהיו שווה ערך ל... בוא נגיד שיש לך 8 ערכים עצמיים ו8 וקטורים עצמיים ו6 הם אורתוגונליים ביניהם. אין סיבה שהשביעי והשמיני לא ישתתפו בחגיגה. זה מה שעשינו, הם פיצו לניוון בשיעור שעבר שאתה לא היית. אז כנראה אינה דומה השמיעה להשתתפות פעילה. אז תחזור על זה, השאלות שלך טובות, תחזור על זה והתשובות הן יותר טובות אפילו. יפה, אם אני שומע שיש הרבה שמתנדבים לעזור. טוב, אז זה אורחים, זה אורחים. עכשיו זוויות. מה זה זווית בין שני וקטורים? זאת אומרת, יש לי וקטור אחד ווקטור שני, זווית בין וקטורים. איך ההגדרה של זווית? אז ההגדרה, נכון, קוסינוס תטא שווה ל... y1.y2, זאת אומרת, אני עכשיו עושה מכפלה סקלרית בין שני וקטורים. חלקי האורך שלהם. איך אתם יודעים את זה? מאיפה? יפה, מצוין. y1, y2. יפה. עכשיו, בואו נסתכל ונראה מה לא צריך להוכיח. לא צריך להוכיח זה שהאורך של הוקטור y1 והאורך של הוקטור y2 נשארים ללא שינוי. למה? כי הרגע הוכחנו את זה. מה זה הגודל של זה? זה השורש של הדבר הזה? הוכחנו שהאורכים הם ללא שינוי. אז עכשיו כל מה שנשארנו זה לטפל במונה. נטפל בו בדרך שטיפלנו באורכים. ולכן נעשה זווית, או המכנה של הזווית, בעולם החדש, זה y1.y2, או להפך, לא משנה, ועכשיו אתם תסכימו איתי שזה שווה ל-lx1 tag lx2, שווה אותו דבר, אני פותח a b tag שווה b tag a tag, אז זה x1 l tag l x2, ובאותה צורה גם זה נותן לי את i, ולכן זה שווה ל-x1.x2, שזה זווית או המכנה של הזווית בעולם הישן. מונה, וגם כאן מונה. ולגבי המכנה שזה אורחים, הוכחנו כל אחד בפני עצמו בסעיף הקודם, ולכן אם המונה נשאר ללא שינוי,
y1 dot y2 שווה ל-x1 dot x2, והמכנה ללא שינוי, אז גם הזווית ללא שינוי. ואז המשמעות של, של אורך ו... המשמעות של טרנספורמציה אורתוגונלית זה סיבוב בלבד, ואחרי שאמרנו את זה וראינו שאורכים ללא שינוי וזוויות ללא שינוי וסיבוב בלבד, אז מה נשאר לנו עכשיו לראות? בדקנו את האורתוגונליות בין הוקטורים האלה, וקטור הזה לוקטור הזה, ראינו שבאמת הוקטורים האלה אורתוגונליים, זה לזה, אבל יש עוד בדיקה שצריך לעשות, או הבדיקה היסודית שהיא מגדירה את כל העסק, וזה מה שכתוב כאן. אז האם L מינוס 1 שווה ל-L טאג? בואו תעזרו לי לחשב את L במינוס 1 של הדבר הזה. קופקטורים, זוכרים, הייתם בבוחן בשבוע שעבר, מי שהיה? יופי. אז מה L במינוס 1? בואו נעשה חשבון. L במינוס 1, תרגיל בוחן. 1 חלקי הדטרמיננטה. מה הדטרמיננטה? למה? למה? מי מבין? מי בעד? מי מבין שדטרמיננטה של דבר הזה 1? יפה. קודם כל, דטרמיננטה שווה ל-1. דט של זה, L, שווה ל-1. יופי. ולכן L מינוס 1 איך יהיה? אחד חלקי הדטרמיננטות כפול מטריצת הקופקטורים פסיק. אז אתה צריך להחליף את זה. מטריצת הקופקטורים פסיק. איך נראית מטריצת הקופקטורים פסיק? מה אמרנו מטריצת קופקטורים? שבאיברים באלכסון, מה איתם? מתחלפים במקום. אז מתחלפים במקום זה בסדר? והאלכסון השני, רגע, נשאר במקום, מחליף סימן. נכון? מחליף סימן, זאת אומרת פה סינוס תטא ופה מינוס סינוס תטא. אבל אנחנו רוצים את מטריצת הקופקטורים פסיק. אז אני מחזיר את הסימן לאן? לא, שאתה אומר לי, בלבלת אותי עכשיו. לא, לא, חסר שלב, חסר שלב. חסר שלב. מה אמרנו על האיברים מחוץ לאלכסון ב-2 על-2? במטריצת הקופקטורים הרגילה. אריאל, תעזור לי. אריאל, תעזור לי. רק אריאל. נכון, למה? בגלל שאם אתה עושה את המינור של האיבר ה... ככה? בדיוק. הבנתם? כן. אריאל, תודה. אז זה סינוס ומינוס, נכון? אבל זה מטריצת הקופקטורים. ומה מטריצת הקופקטורים המוחלפת? המינוס למטה, נכון? נכון? עכשיו זה בסדר? מחקתי את הטעות ושיניתי כי תכננתי לשנות. עוד פעם, הוויכוח הוא לגבי איברי האלכסון. הקופקטור ששייך לאיבר הזה פה, מוחקים את זה ואת זה, הקופקטור הוא זה, אבל בגלל שהסימן הוא מינוס, כי אנחנו בלוח שחמט מינוס, אז רושמים פה פלוס סינוס. זה בשביל מטריצת הקופקטורים, אבל נוצרת מטריצת הקופקטורים המוחלפת, כי זאת ההגדרה שלי במינוס אחת, אז זה חוזר להיות פה מינוס. בסדר? מבלבל קצת, אבל בסדר. מה, עכשיו, למה הראיתי את כל הסיפור הזה? תסתכלו על L במינוס אחת הזאת, מה היא? היא בדיוק אל טאג. היא בדיוק אל טאג. נכון? אז זה בדיוק עונה להגדרה של מטריצה אורתוגונלית. גם בלי זה שכפלנו את הוקטורים ומצאנו שזה כפול זה, או נקרא, זה כפול זה, פלוס זה כפול זה זה אפס, זה נחמד וזה מוסיף וזה... אבל העיקר של ההגדרה של מטריצה טרנספורמציה אורתוגונלית זה ש-L במינוס 1 שווה ל-L טאג. וזה מה שקורה פה. זה ה-L במינוס 1 וזה שווה גם ל-L טאג. טוב? וזה סיבוב. אז הנה עוד סגירת מעגל של טרנספורמציה אורתוגונלית, מה שעושה זה סיבוב בלבד, זאת אומרת
שהמעבר מהעולם הישן לעולם החדש הוא סיבוב. יופי. מה? מה מפריע לכם? שאלות? שאלות? אין, יופי. אז עכשיו... עכשיו נעשה את הפעולה הכי עסיסית שיש, וזה לחסון צורה ריבועית. כי נשאלתי בשיעור שעבר, בשביל מה זה טוב כל תהליך הלחסון הזה? כל מה שאתה עושה זה תהליך טרנספורמציה כדי להגיע, לרשום מטריצת עם ערכים עצמיים בצד ימין. מה השמחה הגדולה? בסדר, אז יש תהליך. יופי, אז מה עושים עם זה? אז התשובה היא לחסון צורה ריבועית. עכשיו, מה זה לחסון צורה ריבועית? אתם זוכרים, או לא זוכרים, שדיברנו על כך שיש לנו צורות ריבועיות והשתמשנו בהן שהן להגדיר שהן מתארות אליפסה, אליפסואיד, היפרבולה, היפרבולואיד, נורא נחמד. ואמרנו שאנחנו יכולים בעזרת עניין הערכים עצמיים והווקטורים עצמיים להוציא מידע על גודל וכיוון הצירים, הנטייה של האליפסה, האליפסואיד, ביחס לצירי מערכת הצירים. בסדר? עכשיו, למה עשינו את זה? לדעת כמה מסתובב, אבל יותר מזה. מה עושים בג'ודו למשל? שאתה הופך מישהו, אתה רוצה להפוך אותו חזרה, נכון? יפה? אתה שם עליו מטריצת סיבוב מהשמאל כדי להחזיר אותו... בדיוק, כמו בג'ודו. בג'ודו נפלת, אתה קם. לא נכון מה שאמרתי? כי אתם חושבים לה פתאום, ולא... לא, כי יופי, יופי. אז עכשיו, זה בדיוק העניין. בואו ניקח למשל... יש לי, בואו עכשיו נמחיש את סוגיית הלחסון בדרך צורה ריבועית. נגיד שכאן יש לי קואורדינטה x1 וכאן יש לי קואורדינטה x2. כן, ופה יושבת אליפסה כזאת. יושבת אליפסה. ובואו, תחשבו אפילו שזה תלת ממדי, שיהיה מעניין. והאליפסה הזאת, הצירים שלה הם ככה וככה. זה הצירים של האליפסה, והאליפסה הזאת יושבת מסובבת ביחס למערכת הצירים. אז עכשיו אני בעצם אומר שתיאור הצורה הריבועית הזאת, תחזרו על החומר שהיה לנו קודם, אומר שיש לי x a x שווה ל-x1, x2, x3. כאן A, H, G, H, B, F, G, F, C, תכף תראו למה אני מתכוון, X1, X2, X3, כלומר X1, X2, X3 זה הקואורדינטות של וקטור X, X1, X2, X3, את X3 אני לא מצא, אני מצייר פה את הגרסה הדו-ממדית של הרעיון הזה, ואז, אם אני רוצה לכתוב את הצורה הריבועית, אז שימו לב אם אתם זוכרים, יש לנו כאן A, B ו-C איברי האלכסון, שהם עושים את האיברים הריבועיים, וכל השאר חילקתי בצורה סימטרית, שני ה-H'ים, שני ה-G'ים, וכאן זה F, זה G ו-F, כן? G ו-F. ועכשיו, אחרי כל הדיון בנושא לחסון, אנחנו גם מבינים למה המוטיבציה לחלק למטריצה סימטרית, מפני שהחיים במטריצה סימטרית הם יותר פשוטים, למשל, תמיד אפשר ללחסן. אז זה חלק מהמוטיבציה שהכל יהיה סימטרי, ולכן הצורה הריבועית בעצם זה A, X1 בריבוע פלוס B, X2 בריבוע פלוס C, X3 בריבוע. אלה האיברים שיושבים באלכסון והם תופסים, כשעושים את כפל המטריצות, הם תופסים את ה-X1 משני הצדדים, את ה-X2 משני הצדדים ואת ה-X3 משני הצדדים. והאיברים אחרים תופסים את הבין לבין, כלומר, זה פלוס פעמיים H, שחילקנו את זה באופן סימטרי, פלוס פעמיים H, מה נכתוב כאן?
נכון, x1, x2, סימטרי לגמרי, מתחלק, פלוס שני g, x1, x3, פלוס שני f, x2, x3. אז זו הצורה הריבועית, כבר אני חושב דיברנו. עכשיו, מה העניין? העניין הוא שזה מגעיל. פשוט לא יפה הביטוי הזה. עכשיו, למה הוא לא יפה? בגלל שהוא חייב לקחת בחשבון לא רק את צירי האליפסואיד, שאם הוא היה לוקח בחשבון רק את צירי האליפסואיד, אז אני הייתי אמור לקבל רק איברים ריבועיים, וכל האיברים, מה שנקרא הלא אלכסוניים, שמקלקלים את התמונה ומסבכים אותה, נובעים רק מזה, שלא משנה מה בא קודם, אבל צירי הצורה, צירי הפיזיקה, אינם מתלכדים עם צירי המתמטיקה שבחרתי. אז עכשיו מה אני רוצה לעשות? אני רוצה לסובב את מערכת הצירים שלי, באופן שהצירים החדשים, שמה שאני קורא העולם החדש, יתלכדו בול עם צירי הצורה, כלומר אני אקח עכשיו מערכת, נקרא לזה פה y1 ופה y2, y1 ו-y2, ובמערכת הזאת פה יהיה לי איזשהו סיבוב, באיזושהי זווית, נקרא לה אלפא לצורך העניין, ובמערכת הזאת יתלבש לי, ואז מה יקרה? אני מקווה שבמערכת y, y, נעשה ככה, באתי המטריצה שתקשר בין y tag ל-y, כתוב על הלוח, l tag al, כלומר פה זה l tag al, במקום ה-a שמקשר, תסתכלו, זה בדיוק הפירוט של זה, במקום a שמקשר בין שני וקטורים, יש לי L-Tag AL שמקשר בין שני וקטורים. אבל מה עושה L-Tag AL? לאן הוא אמור להוביל אותי? לא ל-X. L-Tag AL? לצורה אלכסונית, נכון? כלומר, הוא מוביל אותי לדבר הזה. Y-Tag, למדה, Y. זאת היא הצורה הריבועית החדשה, שאלה אני רוצה להגיע. ואם אני אביא את זה לצורה הזאת, ואני כותב את זה בצורה הזאת, זה יהיה כזה דבר. יהיה y1, y2, y3, כפול למדה 1, למדה 2, למדה 3. של מי? ערכים עצמיים של מי? של ה-a הזאת, שאני אמצא את הערכים עצמיים, כאן כפול y1, y2, y3, ובמערכת הזאת יהיו לי רק איברים ריבועיים, ולא כל הג'יפה הלא אלכסוני. ואז אני אמור לקבל למדה 1 y1 בריבוע, פלוס למדה 2 y2 בריבוע, פלוס למדה 3 y3 בריבוע, וזהו. זה הרווח שיש לי כשאני עושה את הלכסון. זאת אומרת, אני מתאים את צירי הפיזיקה, אם תרצו פיזיקה או גיאומטריה, את הצירים של הגודל הממשי, זה האליפסה הזאת של הישות הממשית, למערכת הצירים שהיא ישות מופשטת, היא ישות מתמטית, אני עושה את ההתאמה. והלכסון הוא כלי שמאפשר לי לעשות את הדבר הזה. עכשיו, למה פה הכלי הרלוונטי הוא טרנספורמציה אורתוגונלית? כי אני לא רוצה למתוח את האליפסה, אני לא רוצה לכווץ אותה, אני לא רוצה להעריך אותה, אני רוצה להתייחס אליה as is, לשמור את כל התכונות שלה, וכל מה שאני רוצה זה לסובב את מערכת הצירים. אז מי שיעשה לי את הדבר הזה, זו הטרנספורמציה האורתוגונלית, שאותה אני חשב מתוך ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים של המטריצה A, וזה בעצם התועלת של הלכסון, ואז בעצם אפשר לכתוב, אם אני מנסה לכתוב את זה בצורה מלאה, נניח שכאן, הנה, כאן מתחיל הבלבול, לא בלבול, אלא צריך לשים לב. נניח שאני מגדיר שהמעבר x שווה ל-ly, או y שווה l-tag x. שימו לב, זה שונה ממה שכתבתי שם. שם כתבתי y שווה lx, ופה אני כותב y שווה l-tag x. למה? שרירותי לגמרי. בגלל שאני חי בעולם שבו אני לא צריך לדאוג על מטריצות הפכיות, כן קיימות, לא קיימות, כל מה שאני עושה זה מוחלף. אתם זוכרים? אז גם כאן שאלתי אם המינוס הוא למעלה או למטה, כי זה לא משנה. אם אני מגדיר את הסיבוב כאילו יצאתי מכאן והלכתי לכאן, או יצאתי מכאן והלכתי לכאן, בסוף יש לי יחס בין שני עולמות, ואם אני מגדיר את זה
ב-X שווה ל-Y, אז ממילא Y שווה לטאג X, אבל יכולתי באותה מידה להגדיר, כמו שהגדרתי שם, Y שווה ל-X. עכשיו, אתם תקבלו שאלה בשיעור הבית, אז שאלה ממבחן בעבר, אז אני מגדיר X שווה ל-Y, ואז אני שואל כיצד תשתנה התשובות אם ההגדרה המקורית הייתה Y שווה ל-X. אז יש שינוי במתמטיקה, אבל בתפיסה זה אותו דבר, אני יכול להגדיר ככה ואני יכול להגדיר ככה, ובלבד שבאותה בעיה, ברגע שהתחלתי להגדיר, אני רץ עד הסוף, בסדר? אז ברגע שאני עושה את הדבר הזה, למשל, אז המעבר מפה לפה, איך הוא נעשה? הוא נעשה ככה, ש-X, כאילו איך אני מקשר בין מה שכתוב כאן ולמה שכתוב כאן, לא כשתי שורות נפרדות, אלא כאחת שהיא שווה לשנייה, כי אני בסוף מדבר על אותה ישות, פיזיקלית, שזה מה שאני תוכן לכם בראש מהשיעור הראשון. איך אני עושה את זה? אז זה נורא פשוט. X tag AX, אני מציב את מה שאני יודע. מה שאני יודע זה הטרנספורמציה בין העולמות. שוב טעיתי, שוב התבלבלתי? לא, כן. לא. הטרנספורמציה בין העולמות. ואם הגדרתי בבעיה הזאת שהטרנספורמציה X שווה ל-Y, אז אני כותב כאן ל-Y וכל זה tag. כפול A כפול LY, A כפול LY שווה, עכשיו אני פותח סוגריים, Y tag L tag, Y tag L tag, כי לפי הנוסחה A B tag שווה ל-B tag A tag, אז Y tag L tag, A נשאר במקום, L נשאר במקום Y, עכשיו הגודל הזה L tag AL, אני בונה אותו להיות למדה, ואז ממילא זה שווה, כמו שאמרנו, ל-Y tag למדה Y. לא עשיתי שום דבר חדש מלבד להראות שזה שווה לזה. ולכן השאלה, אם לא קיבלתם בשיעורי בית, אז תקבלו את זה היום. אז כתוב ככה, נתונה צורה ריבועית, ta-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 
מוגדרת, ואז צריך להיות כתוב לכם או x שווה ל-y או y שווה ל-x, לפי הגדרה באותו רגע, מצאת טרנספורמציה אורתוגונלית שתעביר את הצורה הזאת לצורה כזאת. סדר פעולות. לוקחים קודם כל את הצורה הזאת, מפרקים אותה לכתיבה הזאת כדי שיהיה לנו ביד את מה? A. את A. בסדר? אחרי שיש לי את A, יש לי ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. יש לי ערכים עצמיים, אני יודע למה זה אמור להגיע. יש לי וקטורים עצמיים, אני יודע מי המטריצה האל שתעשה את זה. ועכשיו צריך לסגור מעגל. בסדר? בסדר? נראה דוגמה עם המספרים שעבדנו בהם בשיעור שעבר. מה קרה? משהו אמרתי לא טוב? ויקטור, תגיד משהו. ויקטור, תגיד משהו. לא נשמע טוב. אוקיי. בסדר. לא, אבל זה בגלל שאתה מבין הכל או הפוך? שאלות, תשאלו שאלות, כי מה שאני הולך לעשות עכשיו זה דוגמה מספרית של התהליך הזה שדיברתי עליו כרגע בעל פה, והדוגמה המספרית הזאת, במקום להתחיל עוד פעם ערכים עצמיים וקטורים עצמיים כדי לחסוך זמן, אני אשתמש בדוגמה שעשינו שיעור שעבר, אני רק אכתוב את המספרים שלה, ואני אראה לכם איך ניגשים לבעיות מהסוג הזה, וזה הדוגמה שלי לביצוע של לחסון, עידו, אתה שאלת שיעור שעבר? למה? שימה לחסון. אם זה ירגש אותך אני אשמח, ואם לא, אין לי משהו יותר טוב. כאילו זה... זה... יפה, אז זה ירגש אותך. לא, העניין הוא שאחרי שהם מבינים את הראש הזה, אחרי זה כשאתם תעשו ערכים עצמיים ולחסון בכל מיני בעיות, בעיקר בקוונטים, אז תבינו את המסר, זאת אומרת, שיש מערכת, פיזיקה, שאתה מתאר אותה בצורה אחת, ואתה רוצה לתאר אותה בצורה יותר נוחה. יותר נוחה ויותר מתאימה. ובעצם זה תהליך מתמטי שלוקח אותך מההגדרה, נקרא לזה, הפרועה הראשונה שלא לקחה בחשבון שום דבר. ואחרי שאתה יודע קצת על המערכת, מה אתה יודע בסוגריים, ערכים עצמיים, פקטורים עצמיים, אז אתה יודע
מתוך המערכת עצמה, איך כדאי לתאר אותה יותר נכון. גם פה, שציירתי את הקורדינטות x1, x2, לא ידעתי איזה פיזיקה ידביקו לי על זה. הכנתי נייר משבצות. ואחרי ששמו לי שם את האליפסה, אני אומר, רגע, הרבה יותר חכם היה לעשות נייר משבצות סגול, מסובב, כי שם התיאור היה יותר נכון. זה כל הסיפור. ואז המתמטיקה, עכשיו את רוצה לקחת את האליפסה הזאת, להקפיץ אותה באוויר ולערבב אותה וכל מיני כאלה, אז עדיף לעשות את זה במתמטיקה יותר נוחה. מה זה, אנחנו נהיה כלים מתמטיים בקורס הזה, אני לא מלמד אתכם עכשיו על סודות היקום. לא, אמיתי. המתמטיקה היא כלי עבודה של פיזיקאים לתאר מערכות. לכן צריך להכיר מגוון כלים, ולהכיר את המעברים בין כלי אחד לכלי השני, ולדעת שלפעמים אתה התחלת עם כלי לא מוצלח, אתה יכול לתקן אותו, זה הסיפור. כי המערכת, זה מה שאמרנו שהוא הראשון. אני רוצה לתאר את הפודיום הזה, בסדר? את בגישה ג'ודו, כן? יאללה, נפיל אותו לרצפה ונסדר אותו יותר נכון. אני אומר, לא, אין לי ברירה, הפיזיקה קיימת. את הפיזיקה אני לא יכול לשנות. אני כן יכול לשנות איך אני מתאר אותה, אם אני מודד אותה באלכסון מכאן, או מודד אותה בקווים ישרים מכאן, וככל שאני אתאר אותה בצורה שיותר מתאימה לה, אני מקווה שהמשך הטיפול בה, בכלים, למשל פה, אם זה המשוואה, שאני לא סוחב איתי את הזנב של האיברים הלא אלכסונים, הוא יקל עליי. אבל כשאתה מסובב את האישות כן. לא, אני עוד לא סיבבתי אותה. קודם כל, עוד לא סיבבתי אותה בכלל. העיגול הזה פה, יושב פה, הוא לא זז. הוא הגיע, הופ, נחת כאן, והוא נחת בזווית ביחס למערכת שציירתי מאוד, לנייר משבצות שלי. למה כאילו לא, הבנת את הכוונה? אתה לא לזוז, אתה. זה מה שאני עושה. זה בדיוק מה שאני עושה. אני לוקח את הנייר משבצות השחור, אני מסובב אותו לנייר סגול. את הגוף אני לא מסובב. בסלנג של הדיבור לפעמים אומרים בוא נסובב את האליפסה, אבל זה לא באמת. הרעיון המרכזי הוא שהפיזיקה זה העובדה. אותה אתה צריך לתאר, אתה יכול לעשות לה פעולות, אז משהו אחר. אני שואל איך לתאר אותה הכי נוח. אז לתאר מערכת בצורה הכי נוחה, זה שהצירים או הנייר משבצות שאתה בוחר, יישב לפחות עם הפוזיציה ההתחלתית הכי נוחה לטפל בישות הזאת. כן. כן, בדיוק ככה. ויש שאומרים, אתה מסובב את הצורה, אבל זה סלנג שהוא משובש. זה הסיפור, כן, ככה, זה השפה שאתם צריכים ללמוד לדבר בה, כן. תזכיר את השם, כן. הנה, אני מביא דוגמה. תנועות ידיים. הנה. לא, אני אראה דוגמה של מה שתיארתי עכשיו. מה, אבל תסביר. לא, השאלה בסדר, אני בעד השאלות. לא, אני לא רוצה לדחות אתכם בקש. אני רוצה להביא איזה דוגמה שאפשר לעכל. בוא נגיד, יש, אני אנסה להגיד משהו שירגיש קצת יותר מונפץ, אבל יש בו מן האמת. נגיד יש לך מערכת, והמערכת הזאת, יש מטריצה שמתארת את רמות האנרגיה של המערכת הזאת. יש גודל פיזיקלי, יש בו אנרגיה, יש קורה בפנים משהו. והרמות האנרגיה הזאת הן מקוונטטות, זאת אומרת, אני יכול לקבל במדידה או רמת אנרגיה כזאת, או רמת אנרגיה כזאת, או רמת אנרגיה כזאת, זה מקביל לערכים עצמיים שראינו, כמו תדירויות. עכשיו, כל רמת אנרגיה היא לא באה מהשמיים, היא באה כתוצאה מאיזשהו מצב פנימי של מה שיש בתוך המערכת, אם זה אלקטרונים, אם זה פרוטונים, אם זה, הם מסודרים ככה או מסודרים אחרת, או מסודרים ככה או מסודרים אחרת, בסדר? עכשיו, אני רוצה להיות מסוגל לתאר בצורה הכי קלה ופשוטה
את המצבים של המערכת שבהם אני אמדוד את אותם מערכים עצמיים. אוקיי? זאת אומרת, אני רוצה להגיד שקיבלת באנרגיה 4 ג'אול, זה אומר ששני הספינים הם יושבים אחד מקביל לשני, ושקיבלת 8 ג'אול זה שהם אחד הפוך לשני. עכשיו, כדי להגיד את זה פשוט, שזה רק הספינים, אני צריך שהמערכת תהיה כאילו בהירה, פשוטה, מתאימה לבעיה, ולא שיהיה לי זה שגם הספינים האלה ככה וגם הספינים האלה ככה, כאילו גם איברים לא אלכסונים וגם ככה וגם ככה, לתאר בצורה פשוטה. לתאר בצורה פשוטה, אני צריך לקחת את המערכת, לדעת מה הערכים העצמיים שלה, מה הווקטורים העצמיים שלה, ואז אני יודע לתאר אותה יותר פשוט. ניסיתי קצת להנפיץ, לא יותר מדי. כן, וואה, הכל מוקלט. למה אני עומד פה? אחרי זה נגיד, זה לא אני הייתי. כן, זה הפחד עם הדברים האלה, שאתה מתועד וזהו. לא, לא, אל תקחו אותי עכשיו, את לוקחת אותי עכשיו הצידה לגמרי. זה, אנה, זה נתן לך איזושהי תחושה. בסדר, אתם... אני מקווה שכשתגיעו לדברים כאלה, זה יתחבר לכם. אני עכשיו לא יכול להתחיל להיכנס לכל דוגמה אפשרית, כי יש הרבה... המחשבה המרכזית היא התיאור המתמטי, צריך לעזור לי לתאר את המערכת בצורה הכי בהירה והכי פשוטה. ולבוא ולתאר את האליפסה, הסגולה, האליפסה הזאת במערכת השחורה, זה אני משלם מס של האיברים הלא אלכסונים, זה זנב ארוך ומגעיל, היעד שלי לתאר אותה אלגנטי במערכת הסגולה. את זה אני לא יכול לעשות ברוח הקודש, אני צריך לקחת את המטריצה שנגזר גורלי לקבל אותה, להוציא מן התארכים עצמיים ווקטורים עצמיים, ואז להבין מה תהיה הדרך הבהירה לתאר אותה. ואם תראו את ההקלטות מהשיעור הראשון, אני מפמפם לכם את המוטיב הזה, ואנחנו פוגשים אותו חזור ופגוש בכל מיני דברים בהקשרים הפשוטים של מה שאפשר ללמד פה בשנה א', וזה יחזור אליכם בכל מיני דוגמאות והקשרים. הקונספט הזה של הלכסון. מה זה הלכסון? זה לקבל מערכת שבה השחקנים הם רק האיברים האלכסוניים, שזה האיברים הריבועיים למשל, ולא מה? האיברים הלא אלכסוניים. כי לכסון זה אומר להושיב את המערכת על האלכסון שלה, על הצירים הראשיים שלה. זה לקבל משהו על בסיס אלכסוני. זה לכסון, diagonalization. כי מצב לא מלוכסן, שיש לי לכלוכים גם מעבר לאלכסון, זה המצב המקורי, ואני יכול לחיות איתו, לא אומר שלא. אבל להתחיל לעבוד איתו זה יותר מסובך. אנחנו לא יכולים להגיע לדרך גם. מה זאת אומרת דרך גרף? לא, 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 לא. זה לא אותו דבר? לא, אתה לא פותר מערכת משוואות. זה משהו אחר. אתה פה... טוב. הפלגנו קצת. דוגמה. אני אקח את הדוגמה. דוגמה ללכסון שאמרתי קודם. בואו נניח שהפונקציונל F של X1, X2, X3, שדומה לדבר הזה של למעלה, שווה... ל-81x1 בריבוע, ועוד 46x2 בריבוע, ועוד 53x3 בריבוע, מינוס 28 שורש 5, x2, x3. זה תיאור של צורה ריבועית מסוימת, אוקיי? אז יש לי גם x1, גם x2, x3, כולם בריבוע, ויש לי גם איבר מעורב שהוא האיבר הלא יפה, הוא הלא... מיותר. לא מיותר, הוא האיבר של... הלא מוצלח, מהבחינה הזאת שכאילו לא, לא הייתה התאמה. זה אומר שיש לי כאן מערכת של x1, x2, x3, ויש לי כאן באמצע מטריצה A, מה תהיה המטריצה A? נכתוב אותה כאן, זה 81 שיושב על הראשון, 46 על השני, 53 על השלישי, אין לי איבר ב-X1, X2, אין לי איבר ב-X1, X3, ויש לי מינוס 28 שורש 5, אני מחלק אותו סימטרית, מינוס 14 שורש 5 ומינוס 14 שורש 5, וזאת בדיוק המטריצה הסימטרית A שטיפלנו בה בשיעור שעבר, זה היה A. מה מצאנו למטריצה הזאת? מצאנו שלמטריצה הזאת, אם אני עושה טבלה מסכמת, I, למדה I 1, 2, 3 למדה I היה לנו 81, 81, 18 כולל הסיפור של הניוון שרציתי להראות לכם אז ששני הערכים עצמיים הם 81
פשוט רק מסכם. ומצאנו אז שאם תרצו, אני כותב עכשיו כסאי איי שווה לזטה איי, רק כדי להגיד, כדי לא לערבב את הוקטורים העצמיים של תוך המטריצה עם הוקטורים של מערכת הקואורדינטות עכשיו החיצונית של הצורה הריבועית, זה x1 ו-y1, שזה המערכת הזאת, אני לא רוצה לערבב אותה עם הוקטורים העצמיים הפנימיים, עם המינוח שלהם, אז אני אקרא לזה xi שווה לאטה i. למה? בגלל ש... למה הם שווים? בגלל שהמטריצה סימטרית, אז הימנים שווים לשמאליים, אוקיי? ומה שקיבלנו, קיבלנו ככה. עבור השלישי, קיבלנו כאן, אם הנרמול, אם אתם זוכרים, שורש 5 חלקי 3, 0, 1, 2 חלקי שורש 5, זה הוקטור עצמי 1, שמתאים ל-18. לגבי שני האחרים, אתם זוכרים, היה לנו שם את הסיפור של פיצול הניוון, ואז הגענו למסקנה שיש לנו ככה, זה יהיה 2 שליש, 0, 1, מינוס 2 חלקי שורש 5, והשני יהיה 1, 0, 0, וסיכמנו את הדברים, אולי כתבתי את זה בפרוס לרוחב, סיכמנו שהדבר הזה לא יחיד. זה היה הבחירה שלנו, אם אתם זוכרים, מצטער שיצא לי כל כך קטן, אבל לא חשוב כרגע. מה? זה נמצא אצלכם ברישומים. עכשיו אני אכתוב מה זה אומר. התהליך של לעשות L tag AL אומר את הדבר הבא. ככה, עכשיו תראו את זה שוב גדול וברור. A זה 81, 0, 0, 0, 46, מינוס 14, שורש 5. 0 מינוס 14, שורש 5, 53, זה A. עכשיו פה ב-L tag וב-L, אני אכניס כאן את שלושת הוקטורים העצמיים, וב-L tag אני אשים אותם מוחלפים, ככה, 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 ועכשיו אני אעתיק בצורה קצת יותר ברורה את מה שהיה לי כאן, ואני חייב לשמור על הסדר, זאת אומרת, זה 1, 2, 3, וגם פה 1, 2, 3. זה 1, 2, 3, לא להתחיל להרבב, אלא ללכת באופן עקבי. אז זה אומר שכאן יהיה לי 0, 2 שליש, מינוס שורש 5 חלקי 3, אני מכניס את הקבוע פנימה. כאן יהיה לי 1, 0, 0. כאן יהיה לי 0, שורש 5 חלקי 3, כאן 2 שליש. וכאן יהיה לי בדיוק אותו דבר, 0, 2 שליש, מינוס שורש 5 חלקי 3, כאן יהיה לי 1, 0, 0, וכאן יהיה לי 0, שורש 5 חלקי 3, ושני שליש. ועכשיו, מה שצריך לבדוק ולאשר, ואתם תעשו את המכפלה בבית, הטענה שלי, ש-L tag AL צריך להיות, אם אני מבצע את הכפל, סגירת המעגל והבדיקה שהכל נכון, אומרת שעכשיו מה אני אקבל כאן? 81. נכון, 81, 81, 18, שלושת הערכים העצמיים, פה 0 ו-0, ואז זה אומר שאני בעצם יכול לבוא ולהגיד, שה-F של X1, X2, X3, אותו F שהיה פה למעלה, אני יכול לכתוב אותו אחרי שאני אסיים בהצלחה את התהליך הזה ואני אראה שהלכסון עובד ולא טעיתי, אז אני יכול להרשות לעצמי לרשום את זה שזה שווה ל-F של Y1, Y2, Y3, וזה שווה, שימו לב, לצורה הזאת, למדה 1, Y1 בריבוע פוס למדה 2, Y2 בריבוע פוס למדה 3, Y3 בריבוע, זה יהיה שווה ל, שימו לב, 81 y1 בריבוע פלוס y2 בריבוע, פלוס 18 y3 בריבוע. תסכימו איתי שהצורה הזאת יותר אלגנטית מהצורה הזאת, נכון? זה הצורה המלוכסנת של אותו, של אותה צורה, אוקיי?
כן? אתה חייב לעשות את השלב הזה? איזה, את הבדיקה הזאת? תן לך תשובה. קודם כל, אם אתה בטוח שהתוצאות של הוקטורים העצמיים שלך בסדר, זה בעצם הטרנספורמציה שאתה מחפש, אז אתה לא חייב, זה רק בדיקה. כמו שבודקים להציב תוצאות של מערכת משוואות XYZ, להציב בחזרה במערכת ולראות מה קורה. אתה לא באמת חייב. היה לי קטעים במבחנים, עכשיו זה סוגריים, שהייתי מבקש מאנשים לבצע את הלכסון. עכשיו, הם אנשים חכמים, הם לא היו להם את התוצאות הנכונות. יצאו וקטורים עצמים אחרים, אבל הם כתבו לי זה כפול זה כפול זה, שווה לה, נכון? הבנתם? עכשיו, אני לא פרייר, אני לא פרייר. אני רואה שזה לא וקטורים נכונים, זה לא יכול להביא לנכון. זאת אומרת, אני יודע שרימו אותי. ולתרמית יש מחיר. זה כאילו אם יש לך תוצאה לא נכונה במערכת משוואות, ואתה מציב בתוך המערכת וכותב שזה פותר אותה, וזה לא פותר אותה, אז לא נעים. אז כן, כדאי. כן. בסדר? טוב. בסדר, לכן את נשארת בסלב הסימן שאלה. אני מצפה שאחרי מכפלה, ופה תמיד יש מלא טעויות, תמיד, אז תוכלי לבדוק את עצמך. אבל בסדר, אז למה היה ככה? קצת התנחת. בוא, לא, אני רוצה עכשיו להגיד עוד כמה דברים ברצינות. כמה דברים מהותיים, רגע. כמה דברים מהותיים. קודם כל, אם לא הייתי עושה את הנרמולים, לא מקפיד פה על הקבועים, שני שליש, שלוש, חמש, כל הנרמולים שעשינו בשיעור שעבר של התוצאה הזאת, מה היה קורה? מה היה קורה פה בתוצאה? לא הייתי, כן, אני אמור הייתי לקבל מטריצה אלכסונית, כן, אתה יודע, אבל פה לא הייתי לקבל 81 ו-81 ו-18, אלא מספרים שהם עד כדי קבועי הנרמול. זאת אומרת, הנרמול סוגר לי פה מעגל, כך שאני אקבל בדיוק את הערכים העצמיים ולא עד כדי קבועים, אוקיי? ובדרך כלל אם אתה מפספס נרמול של אחד הוקטורים, אז בתצלובת שלו לפעמים יוצא לך שזה יוצא בול וזה יוצא בול, אבל זה לא יוצא בול כי פספסת את הנרמול של השני. ולפעמים פה לא יוצא כי פספסת את הנרמול של הראשון. אז זה הערה ראשונה. הערה שנייה שהיא מעניינת פה, כדי להגיד עוד מילה על הניוון. שימו לב שאנחנו מדברים, אני אמנם עשיתי את זה קודם בשני ממדים, אבל הדוגמה המתמטית שנתתי כאן היא שלושה ממדים. כאילו שיש פה נקרא לזה ציר שלישי, X1, X2, בואו נניח X3. נסו לרגע לחשוב, תלת ממדי, שיש פה בעצם אליפסואיד, מה אומר לי התוצאה 81 Y1 בריבוע פלוס Y2 בריבוע פלוס 18 Y3? זה אומר, Y1 ועוד Y2 בריבוע, זה אומר שבציר הזה, בחתך הזה של, כן, בחתך של Y1 ו-Y2 בריבוע ולא Y3, אז החתך הוא כדור. הוא כדור, ואני יכול לבחור אותם באינסוף אפשרויות, כמו משוואה של כדור. בסדר? זה המשמעות של הניוון. דיברנו על זה שכשיש שני ערכים עצמיים שווים, אז החתך במישור הזה הוא חתך כדורי, אז זה מה שקורה פה, שזה אליפסואיד, כי אם היו שלושה צירים ראשיים שונים, אז החתך פה היה אליפטי, והחתך פה היה אליפטי, ובשלושת הכיוונים החתך היה אליפטי. פה יש לי חתך כדורי, בסדר? זה אמרתי. מה עוד אני צריך להגיד? כן. עכשיו, הערה הכי חשובה, שבעצם, כמו שאתם אומרים, בשימה לעשות ובשימה לבדוק, בעצם, אני יכול להסתכל על כל מה שקרה כאן, בצורה קצת יותר, נקרא לזה רזה ופחות בומבסטית, במובן הזה, שבסך הכל, יש כאן מה שאתם קוראים או רואים, בסך הכל יש כאן שינויים משתנים. מה זאת אומרת שינויים משתנים? יש לי ביטוי מתמטי שנתון ב-F של X1, X2, X3, הולך למעלה, אוקיי? אני בעצם עברתי מסט משתנים של X, למה? לסט משתנים של Y. השתמשתי בשפה המטריציאלית של ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים וכו'.
אבל בעצם בסופו של דבר עשיתי שינוי משתנים, שהוא x שווה ly. עברתי ממשתנה x למשתנה y, או אם תרצו, ל-y שווה אל תג x. אוקיי? מה זה אומר? אני כן חייב למצוא את L, שזה הוקטורים העצמיים של המטריצה, אבל בשפה של שינוי משתנים, אני יכול לקצר תהליכים ולכתוב ש-y1, y2, y3 שווה ל-L tag, כדי להיות עקבים כל מה שכתוב פה, מה זה L tag? זה 0, L tag מפה, אותו L tag הזה, 0, 2 שליש, מינוס שורש 5 חלקי 3, 1, 0, 0, אביה, זה, את גורמת להורדת מורל אצל הלוחמים. אז גם אם את לא יודעת מה אני מדבר, את לא צריכה להגיד לכולם. לא, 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 לא. L tag y שווה L tag x. בעצם מה אני עושה עכשיו? אתם זוכרים שאנחנו דיברנו על כך שאנחנו עוברים מעולם ישן לעולם חדש. המעבר בין העולם ישן לעולם חדש, אוקיי? בלי שאני מכניס לתמונה את המטריצה באופן ישיר, זה המעבר בין קורדינטות y לקורדינטות x, והוא מושג על ידי טרנספורמציה אורתוגונלית, שהיא מה היא עושה? סיבוב בלבד, אוקיי? אז אני יכול לדבר בשפה של שינוי משתנים ממשתני x למשתני y. נכון הוא שכדי לעשות את זה בצורה מוצלחת, שהמשוואה החדשה תהיה משוואה כזאת, אני חייב לחשב ערכים עצמיים וקטורים עצמיים כדי לדעת איך לבנות את ה-L. אבל אחרי שבניתי את ה-L, ויש לי כאן את L tag של שלושת הוקטורים העצמיים של A המקורית, עכשיו אני יכול להשתמש בשפה של שינוי משתנים, ולבוא ולהגיד שבעצם מה שעשיתי כאן, עשיתי את הדבר הבא, כתוב את זה, תרשו לי כאן, y1 שווה ל-2 שליש x2 מינוס שורש 5 חלקי 3 x3, y2 שווה ל-x1, ו-y3 שווה שורש 5 חלקי 3 x2 פלוס 2 שליש x2. אני יכול לכתוב, יהיה לנו כל לוח עם משוואה אחת, וזה... אוקיי, שימו לב. מה שאני אומר, שעצם המעבר מעולם ישן לחדש או חדש לישן לא משנה, אחרי שאני מגדיר, אני עושה אותו על ידי טרנספורמציה אורתוגונלית, שזה מהווה סיבוב בלבד. את הטרנספורמציה האורתוגונלית הזאת אני מחשב מתוך הווקטורים העצמיים של המטריצה, של אותה ישות שלכבודה אני עושה את המעבר בין שני העולמות, אחרת לא הייתי עושה, הייתי נשאר עם העולם הישן. עכשיו, ברגע שיש לי את הטרנספורמציה הזאת L, אז אני אומר, בסך הכל, מה עשית? הגדרת פה שינוי קורדינטות בין, בין x1, x2, 3, ל-y1, y2, 3. ולכן, בעצם, אני יכול לבוא ולבדוק את המעבר הזה בצורה הבאה. אני אומר, f של y1, y2, y3, שווה... f של y1, y2, 3 שווה ל... אני יודע שאני רוצה שזה יהיה למדה 1, איפה זה היה? מחקתי. למדה 1, y1 בריבוע, פלוס למדה 2, y2 בריבוע, פלוס למדה 3, y3 בריבוע. זה מה שאני רוצה שזה יהיה. אז עכשיו בואו נציב את זה כאילו בתבנית ונראה מה המשמעות. למדה 1, זה 81, בדוגמה הזאת, מתוך הטבלה. למדה 1 הוא 81. y1 בריבוע, אני לוקח את זה פה מהשינוי משתנים. זה בעצם 2 שליש x2 מינוס שורש 5 חלקי 3 x3, כל זה בריבוע. זה למדה 1 כפול y1 בריבוע. פלוס למדה 2, מה זה למדה 2? נכון, 81. מה זה y2 בריבוע? x1 בריבוע. אז אתם מבינים. סתם יש רעש. פלוס למדה 3, מה זה למדה 3? 18. ומה זה y3 בשינוי משתנים שבא מפה?
שורש 5 חלקי 3 x2 פלוס 2 שליש x3, כל זה בריבוע. איך הוא עשה זה? שווה. עכשיו לבית אני נותן לכם, אם אתם פותחים סוגריים, מעלים בריבוע ומסכמים את כל האיברים, למה אתם צריכים להגיע כדי לראות שהכל המעגל נסגר? אם אתם פותחים סוגריים של הדבר הזה, למה אתם צריכים להגיע? ל-81x1 בריבוע ועוד 46x2 בריבוע ועוד 53x2x3 בריבוע מינוס 28 שורש 5. איזה, נכון. אני כאילו סוגר מעגל עם השינוי משתנים. זה אקוויוולנטי, למשל, אם אתם שואלים על מבחן או על... אני כותב ככה, בצע לחסון טטטן שמעביר את הצורה מזה לזה, ובדוק את נכונות הטרנספורמציה. יש לי כזה... סלנג כזה שלפעמים הוא מופיע במבחנים או בשאלות. מה זה בדוק את נכונות הטרנספורמציה? שתי אפשרויות. אפשרות אחת זה לבצע את הלכסון, לבצע את הכפל מטריצות הזה ולהראות לי שבעצם כפל מטריצות הזה L tag AL באמת שווה ללמדה. זה אפשרות אחת להראות שהמעגל נסגר דרך כפל המטריצות. אפשרות שנייה היא לעשות את זה בפורמט הזה של שינוי משתנים. אני בורח פה באופן ישיר מכפל של שלוש מטריצות זו בזו, אבל אני אז צריך לעשות, לסגור את המעגל של שינוי המשתנים, להראות ששינוי המשתנים הזה באמת מוביל אותי חזרה מ-F y1, y2, y3, מוביל אותי לתבנית המקורית x1, x2, x3, התבנית המקורית. אוקיי. וואלה, כתוב. כן, שאלות על הדבר הזה. מבינים? מי לא מבין ומפחד להצביע? לא, אני לא רבקה מודאגת. את בודקת לעצמך. כן. בסדר גמור, יפה. קיבלתי צורה ריבועית fx1, x2, x3 בפורמט הזה. אומרים לי, זה מייצג איזשהו מטריצה, איזושהי פיזיקה, איזושהי גיאומטריה. תעביר את זה לצורה יותר נוחה, שהיא הצורה מהסוג הזה. למדה 1, למדה 1 y1 בריבוע, פלוס למדה 2 y2 בריבוע, פלוס... למדה 3 y3 בריבוע. תעביר את זה לצורה כזאת. השלבים שאני עושה. א', אני מחלץ את המטריצה A מתוך הצורה הריבועית המקורית המורכבת. חילצתי את המטריצה A, אני תוכן ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים, עם כל מה שאני יודע לגבי נרמולים, ואני מגיע לטבלה הזאת. הגעתי לטבלה הזאת, יש לי בעצם את כל חומרי הגלם כדי לעשות את הטרנספורמציה. לעשות את הטרנספורמציה שתי אפשרויות. או שאני מסדר את הוקטורים האלה, את הימנים פה ואת אותם ימנים פה, כי ימנים שווים לשמאלים, עושה את הכפל ורואה שאני מקבל את האיברים הללו, אפשרות אחת. אפשרות שנייה, שאני עושה עוד איזה שלב מכין, שאני אומר, רגע, בעצם מה שעשיתי פה, ייצרתי מטריצת L מתוך, כווקטורים עצמיים של המטריצה A, אני מסתכל עליה כעל שינוי משתנים בין משתני y למשתני x, ואם זה שינוי משתנים בין משתני y למשתני x, אני עושה פה אלגברה, בלי לעבור דרך הפורמליזם של כפל מטריצות, אני עושה אלגברה שמראה לי שאם זה למדה 1, וזה y1 בריבוע, וזה למדה 2, וזה y2 בריבוע, וזה למדה 3, y3 בריבוע, אז אני עושה, פותח סוגריים של הדבר הזה, ואני מראה שאני חוזר לתבנית המקורית. ואז אני יכול לדעת שעשיתי טרנספורמציית לחסון מלאה וסגרתי מעגל ובדקתי שהיא עובדת. זהו. ואז כמובן, זה אומר שמרגע זה ואילך, יש לי רישיון ואישור לבוא ולדבר על האליפסואיד הזה במערכת הסגולה, במערכת של הוואי, כי היא המערכת הטבעית לטפל באליפסואיד הזה. בסדר? רבקה? כן.
כן. רק אין 2x3 שזה יותר בנם. כן. אני מותר לי להגיד שאני לא... להיכת למטריצה של 2x2? לא, לא, לא. לא, לא. אם אתה בתלת מימד, אתה צריך את כל התלת מימד. יכול להיות שלך, מה שאתה שואל משתקף פה בזה, שלמשל, אחד הצירים, המעבר שלו מאוד פשוט. אבל צריך לעשות הכל, אתה לא יכול לעשות קיצורי דרך, לא בריא. לא בריא, לא נכון, בדרך כלל לא נכון, ולפעמים גם אם זה נכון, זה לא בריא. אני מסתכל על זה ואני אומר, כאילו, יש לי 2x3, אני צריך למצוא החלפה מסוימת שלהם, כדי להפס... כן, אבל תסתכל פה על הצורה. התוצאה הסופית סיפרה לך פה סיפור, שבסיפור הזה יש לך חתך מעגלי במישור אחד, ואליפטי במישור שני, וזאת הצורה. אתה לא יכול לקבל את זה בלי זה, או בלי אחד מהם. אתה צריך את כל שלושת המרכיבים כדי לדעת לתאר נכון את האליפסואיד. כי האליפסואיד הזה בסוף יושב במרחב תלת מימדי. כן, ברור, אבל תסתכל את זה את ה-X1, אבל כאילו, אפשר לעשות את כל התהליך. לא. כן, עוד הערות, עוד שאלות? יו, כן. תזכיר לי... תהילה. כן. הצבתי אותם, כאן. זה Y1. הצבתי אותם, זה Y1 בריבוע, זה Y2 וזה Y3. הצבתי אותם כדי עכשיו לפתוח סוגריים ולראות שאני חוזר חזרה לתבנית המקורית. כיוון שאני, כן, זה הדרך שלי, לבוא ולהגיד אני מצפה לקבל Y1, Y2, 3 בפורמט הזה. אם זאת הצורה, זה אומר ש-Y1 זה כאלה, Y2 כאלה, אני בעצם חוזר פה, אני חוזר חזרה מ-Y'ים ל-X'ים, פה אני הולך מ-X'ים ל-Y'ים, אם תרצי, אבל הכל אפשר להפוך גם. בתשובה כבר אני מרמז לשאלה, מה יקרה אם הטרנספורמציה תוגדר ההפך, X שווה ל-Y, Y שווה ל-X, אז פשוט בשינויים משתנים, במקום שהקשר ביניהם יהיה על ידי וקטורי שורה, אז הוא על ידי וקטורי עמודה, תחשבו על זה קצת, זה שאלה... לא מסובכת מדי, היא שרירותית. זאת אומרת, זה לא משנה איך אתה מגדיר את הטרנספורמציה, זה שקול לשאלה האם אני עושה את הסיבוב מכאן לכאן או אני עושה את הסיבוב מכאן לכאן, בסוף זה סיבוב בזווית אלפא בין שתי המערכות. או שאני יוצא מאחת ועושה פלוס אלפא לכאן, או שאני יוצא מהשנייה וחוזר במינוס אלפא לשם, בסוף זה מסתדר. טוב, יופי. אז גמרנו את פרק הלכסון, ומסתובבת... מחשבה בהנהלת הקורס, לעשות גם בוחן על ערכים עצמיים, וקטורים עצמיים ולכסון, כי מצא חן בעינינו, וזה מראה שמכניס את כולם לאווירה, וזה יהווה מועד ב' למי שלא מידע לבצורה כזאת, שאני לא מתחייבת ב-100% כרגע, אבל המחשבה היא שאחד יהיה מועד, שאנחנו ניקח את הציון של הגבוה מבין הבחנים. ואז זה כאילו כל ה... אז אפשר רק להרוויח. ובסוף יהיה ציון אחד של בוחן, שהוא יהיה הטוב מבין השניים. במבחן אתה לא תבקש מאיתנו לעשות שיטה ספציפית, כמו שהיה בבוחן. מבחן אני אבקש, מה שיבוא לי לבקש, ואני חושב שהוא נכון לבקש, והוא לא... לא יודע עוד. לא יודע עוד, תמיד במה... כאילו, שיהיה קצת יותר חופש... נראה לך שאם הייתי יודע מה הולך להיות במבחן, הייתי מלמד לכם את הכל? לא. הייתי מלמד רק מה ש... הייתי מלמד רק מה שלא במבחן. אני שואל אם יהיה יותר חופש. תשובה, לפעמים אני מבקש שיטה מסוימת, לפעמים אני מבקש את כל השיטות, לפעמים אני מבקש חלק מהשיטות, לא בטוח ש... לא לכל אחד קל בצורה, לכל אחד זה אישי נורא. לימדו אותנו עוד שיטה, עשו את זה בלי לנמד, בלי כלום. את מה? היא אמרה ש... בלי לנמל. כן. טוב. אז כאילו כל עוד יוצאת אותו... אם לא ביקשתי התייחסות לתהליך, אז תגיעו בכל צורה שאתם עושים, ובלבד שהיא נכונה. אם ביקשתי דרך מסוימת, זה כי אני רוצה לראות שאתם יודעים, שולטים בדרך הזאת. אוקיי, עכשיו, אחרי שגמרנו הנושא של הלכסון, הפרק הבא, שקצת מרחיב אותו, יופי, לא מדליקים נרות היום, אפשר להמשיך.
טוב, אמרתי לכם, הזהרתי אתכם, הבטחתי לכם, לא יודע, באיזושהי צורה, שהיישומים הכבדים בפיזיקה, או אלה שאתם תעסקו בהם הכי הרבה, יהיו בתורת הקוונטים. בהמשך, פיזיקה מודרנית, תורת הקוונטים. אבל אז, המחיר במרכאות שמשלמים, זה שהמטריצות, ככל הנראה, או צריך לאפשר מצב שבו המטריצות מכילות אלמנטים מרוכבים. אדון איי. אוי לא. ככה זה בקוונטים, אין מה לעשות. שם, כך זה עובד, זה מכל נסיבות. עכשיו, עד עכשיו לא בהכרח אמרנו משהו על האיברים, למרות שהייתי צריך אולי להגיד שאין שום הגבלה על מהם המספרים שיושבים במטריצות. אז עכשיו אני אומר שמטריצות יכולות להכיל אלמנטים מרוכבים. עד כאן בסדר? מקובל על כולם שמטריצות יכולות להכיל אלמנטים מרוכבים? מבינים את זה? עוד לא מכילים. יפה. ויש יותר קל להכיל. אנחנו נדבר עכשיו על מטריצות מיוחדות עם אלמנטים מרוכבים. כלומר, אני רוצה לדבר לא על מטריצות עם אלמנטים מרוכבים, כדי שאמרנו שמטריצות יכולות להיות עם אלמנטים מרוכבים. אני רוצה, מבין האלה שאפשר שיהיה בהם אלמנטים מרוכבים, אני רוצה לדבר על המיוחדות שביניהם. יפה. שלב ראשון, נגדיר לכל מטריצה עם אלמנטים מרוכבים את הצמוד הרמיטי שלה. צמוד זה צמוד קונג'וגייט. זה אומר בעצם, מה זה צמוד במספרים מרוכבים? שכל מקום שאתם רואים I, אתם הופכים לו את הסימן. כן, ראיתם מינוס I, הוא הופך ל-I. ראיתם I, הוא הופך למינוס I. זה הצמוד. בכל מקום בביטוי, על אחריותי. נכון, מצוין. A פלוס IB ו-A מינוס IB. נכון, אבל אני אומר בצורה יותר כללית, יש ביטוי מתמטי. אתם רוצים לשאול מה הצמוד שלו? כל מקום שאתם רואים I, תהפכו את הסימן של ה-I. אם יש לפניו פלוס, שיהיה מינוס, אם יש מינוס, שיהיה פלוס, זה הכל יסתדר. יפה. הרמיטי זה מתמטיקאי בשם הרמיט. זה על שמו. כן. יופי. עכשיו, מה זה הצמוד הרמיטי שלה? אם יש לי מטריצה A, אני לוקח את המטריצה ואני עושה לה את הפעולה הבאה. אני עושה לה גם פעולת הצמוד, ואני מסמן פה צמוד עם גג. יש אפשרות לסמן את זה עם כוכב, אנחנו נשתמש בצמוד, נקרא לזה צמוד, וכאן מוחלף. כלומר, לעבור ממטריצה לצמוד הרמיטי שלה, זה לעשות לה שתי פעולות, אוקיי? ניקח למשל מטריצה A נחמדה, והיא תהיה 0 מינוס I, כמובן שאנחנו בכיתה נעסוק במטריצות עם אלמנטים מרוכבים קטנות, 2 על 2, 3 על 3 בשיעורי הבית, 4 על 4 בבחינה, תראה כבר את הדבר הזה. A, 0, A, יפה. עכשיו, מהמטריצה A, אני רוצה לעשות לה צמוד ומוחלף. אז בואו נלך צעד צעד. מוחלף, מה אתה רוצה לעשות קודם? אתה צמוד או אתה מוחלף? זה שתי פעולות, מה אתה רוצה לעשות? אתה צמוד? אתה צמוד. אז זה 0, I, מינוס I ו-0, נכון? עכשיו נעשה מוחלף. אז אני מעביר את המינוס לפה ופה פלוס, נכון? מה קיבלנו? חזרנו ל-A. נכון? עשינו צמוד מוחלף וחזרנו ל-A. לא היינו חייבים לחזור ל-A. סתם שאתה עושה צמוד הרמיטי, אתה לא חייב לחזור ל-A. אבל אם A שווה ל-A צמוד מוחלף, זאת אומרת, אם המטריצה שווה לצמוד הרמיטי של עצמה, איך נקראת המטריצה? אזי A היא מטריצה הרמיטית. בואו נעשה סדר רגע במושגים. איפה אביה הלכה? אביה פה. זהו, אני...
דאגתי. הנחת רווחה. אז תשובה, לכל מטריצה, יש מטריצה שהיא הצמוד הרמיטי שלה. תעשה את פעולת הצמוד המוחלף, תקבל את הצמוד הרמיטי שלה. אם בפעולת הצמוד הרמיטי אתה חוזר למטריצה המקורית, אז המטריצה כולה נקראת מטריצה הרמיטית. אתה אלוף העולם, זה בדיוק מה שאני רוצה לכתוב. אתה עוסק בהיפנוזה או ב... מקרה פרטי, אריאל, אתה לומד איתם עוד שיעורים? הוא ככה בכל הקורסים, הוא רק... כן, יפה. מטריצה הרמיטית, שכל אלמנטיה ממשיים, מה תגידו עליה? אל תגיד, אריאל, אתה שותק. הנה מטריצה הרמיטית. עכשיו אני אומר, אני אקח מקרה פרטי, אחרי שהגדרתי את ההגדרה הכללית, עכשיו אני במקרה, לא היה אף איבר מרוכב בסביבה. נכון, יונתן, יפה. מטריצה הרמיטית שכל אלמנטיה ממשיים, היא מטריצה סימטרית. למה? למה? כי... כי פעולת הצמוד לא עושה לה שום דבר. אין שם אף איבר מרוכב, ולכן A צמוד מוחלף שווה ל-A מוחלף, נכון? כי הצמוד לא רלוונטי, כי במקרה כל האלמנטים ממשיים, אז זה רק מוחלף. אני כותב N הם מרוכבים, ולפי ההגדרה שזה הרמיטית, בגלל שהיא הרמיטית, אז היא שווה ל-A. אז A טאג שווה ל-A, זה אומר A סימטרית. יופי. שאלה, המטריצה הזאת, מה אתם אומרים עליה? תאפיינו לי את המטריצה הזאת לאור המידע שנמצא על הלוח. נשאל את זה אחרת. אם הייתי שואל את השאלה הזאת לפני 5 דקות, מה הייתם אומרים על המטריצה? סימטרית, נכון? מה אתם אומרים עכשיו? יפה. יש סימטריה ויש סימטריה. יש סימטריה, כן, יש סימטריה, שאני שם פה ראי, אם הייתי שם ראי פה, אז זה סימטרי לחלוטין, אני רואה אותו דבר משני צדדים, אז מבחינת המראה היא סימטרית. אבל אם עכשיו אני מסתכל על סימטרית, כעל מקרה פרטי, של מה? של הרמיטית, אז אם אני רוצה שהיא תקבל את ההכשר להיות סימטרית מתמטית, היא צריכה קודם כל להיות מה? הרמיטית. האם היא הרמיטית? לא. זה A. נחשב מה זה A צמוד מוחלף. A צמוד מוחלף זה? 0 מינוס I מינוס I 0. אוקיי, וזה לא שווה ל-A. לכן ה-A הזאת היא סימטרית במובן, נקרא לזה, של תמונת מראה משני צידי האלכסון, אבל היא לא סימטרית מהבחינה המתמטית. עד כאן נחמד? כן, עכשיו, למה זה כל כך יפה? מה המשפט שאני רוצה לכתוב אותו עכשיו? נוכיח אותו בקצרה ובזה נסיים. סליחה? מה קומוטטיבי? נכון, בדיוק. כן, אנשים פה צמאים לידע לינארי. אז בהמשך לציון של אביה, אביה, מה הקשר בין מטריצה הרמיטית, שאמרתי שתככב במכניקת הקוונטים, לבין פיזיקה? אנחנו מדברים על עולם ממשי של מדידות, של אנרגיה, של טנא, מה אני מבלבל לכם את המוח עם הדבר הזה? עם המספרים המרוכבים האלה לזזל, מה זה? אנחנו באנו לפיזיקה, לא באנו לדמיון. משפט. הערכים העצמיים של מטריצה הרמיטית, מה איתם? כולם ממשיים.
כולם ממשיים. מרתק, נכון? משפט שמבטיח מטריצה שהיא הרמיטית, שהיא מקראת את הדברים האלה, הכי מצוי שם ממשיים. הוכחה של שתי שורות ואני משחרר אתכם, כי אתם לא תלכו הביתה בלי זה. מה? לא, אני לא אעשה את זה עכשיו. טוב, נעשה. אתם נעשה ונחזור על זה פעם שעברה. נתון אי הרמיטית. לא, אני רוצה למטיבי לכת שיהיה. נתון אי הרמיטית. זה כל מה שנתון. יש לי מטריצה אי הרמיטית. מה זה אי הרמיטית? אי הרמיטית, איך אני כותב? אמרנו, אפשרות אחת לכתוב את זה ככה, ש-A צמוד מוחלף שווה ל-A. אפשרות אחרת לכתוב הרמיטית זה ש-A צמוד שווה ל-A מוחלף. למה? כי אם אני עושה מוחלף לשני אגפים, A צמוד מוחלף שווה לשתי צורות כתיבה למטריצה הרמיטית, בסדר? זה מה שראינו קודם, שהצמוד מוחלף חוזר למטריצה עצמה. זה בעצם אותו דבר, שהצמוד שווה למוחלף. הוכחה, תעשו מוחלף לשני אגפים, פה זה צמוד מוחלף, ופה מוחלף מוחלף חוזר ל-A. פשוט, נכון? יופי. אז זה כל מה שאני יודע. עכשיו, איך תראה משוואת הערכים העצמיים והווקטורים העצמיים של המטריצה הזאת? AX שווה ללמדה X. זו המשוואה הרגילה, נכון? עכשיו שימו לב במה אני אכפול את הדבר הזה. במה אני אכפול את הדבר הזה? ב-X וקטור צמוד מוחלף משמאל. את שני האגפים. אז אני אקבל פה X צמוד מוחלף משמאל AX שווה ללמדה X צמוד מוחלף מימין. טוב, אם כך, למדה, שהוא הערך העצמי שלגביו אני רוצה להגיד משהו, הוא שווה ל-X צמוד מוחלף AX, כאן חלקי X צמוד מוחלף X. עכשיו בואו רק נוודא שזה סקלר במונה וסקלר במחנה. למה אתה ראינו? וקטור כפול וקטור, זה וקטור שהוא מוחלף כפול וקטור, זה כמו מכפלה סקלרית שאתם וקטורים, זה סקלר. פה זה כמו התבניות הריבועיות X שווה AX, אז קודם כל יש לי פה שזה סקלר, חלקי סקלר, אז זה בסדר. ואת ההמשך, נעשה כבר בשיעור הבא, כי אני... אלא כי אתם דורשים ממני להמשיך. להמשיך? אז... לא, לא, זה שתי שורות, אבל צריך להחזיק ראש ואני... אני אעשה את זה, אני אעשה את זה. לא, זה... בשבילי זה כלום, אבל אני רואה... אני רק אעשה את זה בקצרה. תראו, מה שאני רוצה... יש לי פה שני סקלרים. אני רוצה להראות שזה ממשי וזה ממשי, ואם זה ממשי וזה ממשי, אז גם למדה ממשי, נורא פשוט. לגבי למטה, x tag x כפול x, זה ההגדרה של אורך של וקטור במרחבים מרוכבים. כמו שאמרנו שאורך של וקטור זה לכפול אותו בעצמו ולהוציא שורש, ההגדרה של אורך של וקטור במרחבים מרוכבים, זה שתמיד פעולת המוחלף, זאת אומרת, תמיד שיש לי וקטור שורה משמאל, ואני מתייחס לאותו וקטור, אני עושה לו גם צמוד. זאת אומרת, אותו וקטור שיושב כאן, אם יש בו איברים מרוכבים, כשאני מעביר אותו לצורה הזאת, אני עושה לו גם צמוד. זאת אומרת, צמוד מוחלף כפול X, זו הצורה הפשוטה של אורך וקטור בריבוע במרחבים מרוכבים, במרחבים מרוכבים. וזה תמיד סקלר. זה תמיד סקלר. זה תמיד ממשי, כי זה אורך. אוקיי, עכשיו נשאר לי לטפל במונה. עכשיו, המונה הוא נורא נחמד, למה? כי אם זה סקלר, אז זה x tag ax, אם הוא סקלר, אני עושה לו פסיק. סקלר שווה למוחלפו, אני מטפל עכשיו רק במונה. סקלר שווה למוחלף של עצמו, אם הוא סקלר, אז אני שם פסיק על הכל. אם אני שם פסיק על הכל, עכשיו אני מתחיל a, b, c פסיק, שווה ל-c פסיק, b פסיק, a פסיק, נכון? בואו נתחיל, לגלגל. יש לי x... פסיק, A פסיק, נכון? ו-X צמוד פסיק פסיק, נשאר לי X צמוד. בסדר?
יפה. עכשיו אני משתמש בנתון של ההרמיטית. אם A הרמיטית, אז אני כותב את זה X פסיק A. במקום מוחלף אני שם צמוד, ככה, וכאן X. תכף סיים, עוד שנייה. וזה צמוד, נכון? עכשיו, הטענה שלי, שזה שווה, כשאני אומר צמוד, זה לעשות צמוד בכל מקום. צמוד בכל מקום. לכן אני רוצה לכתוב את הדבר הזה, תרשו לי, באופן הבא. X צמוד, פסיק, A, X, וכל זה צמוד. על כל הדבר הזה. למה? תסתכלו, הצמוד פועל על הכל. צמוד על הצמוד הזה מבטל אותו, נשארתי עם זה. זה לא כיף על מטריצות שמתהפך, זה צמוד על הכל, גג על כל הצמוד. צמוד על זה מבטל אותו. צמוד על ה-A, הנה הצמוד על ה-A. צמוד על ה-X, הנה הצמוד על ה-X, נכון? עכשיו תסתכלו מה קיבלתי, הדבר הזה שווה לדבר הזה. אם סקלר שווה לצמוד של עצמו, מתי סקלר שווה לצמוד של עצמו? רק שהוא ממשי. אז הוכחנו שגם המונה ממשי. אז המונה ממשי והמכנה ממשי, אז גם למה ממשי, אני אחזור את זה פעם שעברה, אבל אתם אומרים, זה כזה טריקי, זה הכל. יאללה.